שלום יוטיוב, מה קורה? היום אני אראה לכם איך ליצור וודן פלקס וגם שזה קשי עץ אלון וגם איך ליצור את זה שאומר קרפטינג טייבל שזה יותר מארבע ריבועים של יצירה, שזה אומר שזה יהיה 9 ריבועים של יצירה, עוד 5 ריבועים יצירה. אוקיי, אז ניקח כל סוג של ווד, למשל את זה או את זה, חוץ מהעץ הזה. העץ הזה זה מה שהוא מביא, ואת העץ הזה אני מקווה שהוא יביא גם, בוא נראה. אוקיי, אז ככה יוצרים בעצם קרפטינג טייבל. הראיתי לכם איך יוצרים ווד וגם איך יוצרים קרפטינג טייבל, אז אין לי כל צורך בדברים האלה. אז אוקיי, תודה שצפיתם, פרק קצר, להתראות.